אני את הסרט הראשון שלי ערכתי, הייתי בכלל פלשיסט, עשיתי באנרים. לקוח שלי חזר מתערוכה ואמר לי, תקשיב, צילמנו קטע, צריך לעשות איזה קליפ. אני אומר לו, אני לא יודע לערוך וידאו. הוא אומר, מה הבעיה? תלמד. אם אני ארצה באמת, אני אלמד ואני אשקיע ואני אדע לעשות את זה, זו הייתה הגישה שהנחתה אותם. סוג של מחשבה מאוד חרדית, כאילו אתה אומר, אוקיי, אם אני אקח יותר מדי כסף, אנשים לא יגיעו אליי, וזה לא נכון, כי אתה יכול לקחת אם אתה מקצוען ואתה עושה את העבודה טוב, אז תיקח 50 אלף שקל על אתר. גם 500. היום אנחנו בקצב מצטרפים של 5,000 משתמשים כל יום. ביום נמוך. ביום נמוך. כי למדת ראשון, קהילת משתמשים ענקית ברחבי העולם. מלמדים את זה בבתי ספר. זה מגיע עם הרבה עבודה קשה של לא להסכים לקבל את המובן, אלא תמיד לנסות להיות טוב יותר. עצם העובדה שעכשיו אני מדבר, יש פה לפחות שלושה אנשים. על מה, על מה הסתכלת נגיד עכשיו בסמארטפון? בוואטסאפ, אוקיי. שיימינג זה, נכון, זה יהיה מתודה אפקטיבית לתשומת לב, אני אנסה את זה.